מכבי חיפה סיימה את הסיבוב השני עם ניצחון קטנטן ששווה מקום ראשון. אנחנו שמחים לארח אצלנו את חלוץ הקבוצה, שלומי ארביטמן. שלום לך שלומי. שלום. וגם לך תומר לוי, יש חדשות הספורט. כן, אני נורא רציתי שתבקיע אתמול שלומי, הגעת להרבה מצבים. אחד קטן, בשבילי. האמת, כן, הגעתי להמון מצבים. גם אני רציתי לכבוש לפחות. רצית את זה. מה, לפעמים אומרים שרוצים יותר מדי, זה היה כזה? יכול להיות שרציתי יותר מדי וזה לא הלך, אבל לא נורא. אני חושב שעשינו ניצחון גדול, ניצחון חשוב מאוד, וזה לא משנה מי יפקיע. הגשתם כבר סוג של לחץ בשבועות האחרונים, בגלל התוצאות הפחות טובות, פתאום כל מיני דיבורים בקבוצה, ביקורת על אלישה. תמיד בחיפה יהיה לחץ, גם אם לא נצח 4-5 משחקים, תמיד יהיה לחץ במועדון גדול כמו מכבי חיפה. אבל שמנו את הדברים בצד, אלישע הכינו אותנו בצורה הכי טובה שיש למשחק הזה, למרות שארבעה שחקנים מאוד חשובים ומשמעותיים לא שיחקו. עלינו עם המון מוטיבציה, עם המון רצון, והראינו שמכבי חיפה חוזרת אחרי שני הפסדים בחוץ למסלול שהיא צריכה להיות. אז הם נרגעו שם? המון המון לחץ במכבי חיפה. לא שמו שום דבר בצד, צריך להגיד את האמת. ראית את השמחה? והוא יודע מה הוא מדבר. כן, תומר, תומר, יודע. ראיתם את השמחה של השחקנים אחרי המשחק, כאילו הם זכו מינימום בגביע המדינה, או לקחו אליפות, שחרר המון לחץ. ברור שהפסד היה גם גורם להם לאבד את המקום הראשון, ופה זה כבר הידרדרות שהיה קשה מאוד לעצור אותה. והיה גם חבר'ה שעוד 3 ימים יש שמינים בגביע המדינה מול הפועל תל אביב, והיו צריכים לבוא עם הרבה ביטחון למשחק הזה. בוא נתחיל לפשפש בקריירה של שלומי. כן, שאנחנו אוהבים אותו הרבה, ולפעמים נדמה, אני פה קורא מהנייר, גם יודע בזיכרון, הבן אדם בן 23. נדמה שהוא פה כבר לפחות 14 שנה. משהו כזה. עברת כל כך הרבה עד עכשיו, כאילו, אתה יודע, ברמה שזה מספיק לקריירה עבור אנשים אחרים. כי הרבה אמרו לי את זה, תמיד יגידו את זה. כן, אני מסתכל כ-4-5 שנים בליגת העל, עברתי זה... מתי אתה הבנת ואמרת לעצמך, וואו, המון דברים קורים סביבי, המון חוויות, עליות, מורדות, איך אני מצליח לאזן את עצמי? חשבת על דברים כאלה פה ושם? כן. חשבתי, כולם באמת, כל מי שקרוב אליי וגם אנשים בחוץ, אמרו, הגיע הזמן שתישאר בקבוצה אחת ולא כל שנה תעבור ותלך לקבוצה אחרת, כי זה לא טוב וזה לא בריא. אבל... ופרצת בביתר ירושלים, אנחנו רואים ברקע את הגולים הנהדרים, עוד לפני המעבר ושעברת שחק בקבוצת הכדוריד של מכבי חיפה. מה בעצם... היית בביתר, פתאום מעבר להפועל פתח תקווה, והדברים לא עבדו לך בקלות כשעברת לחיפה. ועד היום אני שואל את עצמי את השאלה. הארוכה. מתי כבר תגיע הפריצה של שלומי ארביטמן? מתי הוא יפסיק להחמיץ ויהיה אחד החלוצים הטובים בליגה כמו שאנחנו חושבים שוב? וראינו אותו בגיל 18 כזה. כן, פרצתי בגיל מאוד... הייתה לי תקופה מאוד יפה גם בירושלים וגם בפתח תקווה, אחרי זה הגעתי לחיפה. וגם שם היו תקופות די יפות, אבל לא כמו שרציתי, שהייתי יותר צעיר. הגעתי למועדון גדול מאוד, ושידעתי שהדברים לא ילכו כל כך מהר כמו שאני רוצה. הדברים, לצערי, כמובן רציתי להיכנס כמה שיותר מהר להרכב, וסבלתי באמת מחוסר מזל, הרבה פציעות, שהיה לי את הצ'אנסים לשמור, לקחת את עצמי בידיים, ולתת רטף של משחקים, ולצערי לא קרה. אבל אני לא מרים ידיים, אני יודע מה אני שווה ומה אחורה, שנים עבר הוא יודע מה התפקיד שלי ומה אני יודע לעשות במגרש, אבל אני אמין ברגע שזה יבוא גול הראשון, יבוא גם אחריו, וזה יתאפס, זה מה, אז לא שכחתי שזה כדורגל. הוא עשה השנה אחרי פתיחת עונה לא טובה, הוא עשה איזשהו סוויץ' שאנחנו גם דיברנו על זה, גם ראו את זה באימונים, הנחישות שלו השנה היא מאוד מאוד גדולה. שלומי... אולי תספר לי מה חושבים עליו גם, מה חושבים עליו בחיפה? אז קודם כל אני חושב שהדוגמה הכי טובה אחרי המשחק של אתמול, אתה יודע, שחקן שמחמיץ 3-4 שערים בטוחים, אז קודם כל הקהל אוכל אותו, אחר כך בחדר הלבשה הוא חוטף על הראש, אז הקהל של מכבי חיפה, באמת הוא אחד השחקנים האהובים, הקהל של יציאים 2-4, לא דופק חשבון, לא לקטן, לא לרפואה, ואחרי כל החמצה הם מעודדים אותו. נכנס ינקלה שחר לחדר הלבשה, לוחץ לו את היד, אומר לו, שלומי, אנחנו אוהבים אותך, יהיה בסדר, הגול יבוא. שלומי עשה סוויץ', יש לו נחישות אדירה, וכששאלנו את אלישה אתמול לגבי החמצות של שלומי, הוא אמר, אולי הוא החמיץ, אבל המהלך של הגול בסופו של דבר היה המהלך של שלומי. גם בביתר הוא היה אחד השחקנים הכי אהובים על הקהל. אתה מרגיש אבל במכבי חיפה שזה באמת הבית האמיתי שלך, ושם אתה רוצה לשחק לאורך שנים, כי כבר זו הקבוצה הרביעית שלך, אם אני לא טועה. קבוצה הרביעית, אין ספק. מכבי חיפה זה מועדון שכל שחקן רוצה להגיע אליו. אני כבר 4 שנים במועדון, ואני רוצה כמובן לשחק הרבה. שנה שעברה היית בפועל תל אביב. אני גם מרשיב את זה ביחד. הפקיע נגד חיפה גם.
אני מאוד רוצה להמשיך עוד הרבה שנים במכבי חיפה, זה מועדון גדול. עם בעלים שחבל על הזמן, עם מאמן גדול, עם קהל אדיר, עם שחקנים מדהימים שכיף להיות שייך ולחק איתם. וכן, אני רוצה שנהיה שם עוד הרבה שנים, ואני מקווה שזה מה שאני אעשה. יעזור להם כמובן השנה, כמובן לקחת האליפות ועוד הרבה תארים בגביע. ואני מאוד מרוצה שם ומאוד כיף לי. בוא נדבר ככה, גם ברמה האישית, אנחנו, אם אנחנו לא טועים, אתה גם מתחתן ביוני, הולך בדרך כל כדורגלן. לא ביוני, בספטמבר. ספטמבר. או, טוב שטעינו בזה, זה טוב שאנחנו לא בקיאים בדברים האלה, כי זה באמת עניין אישי שלו. הנחת הבאות בגיל כזה צעיר עבור כדורגלנים, יש גם משקל בשקט ובביטחון שנבנה בקריירה? ברור. אנשים תמיד אומרים, מה אתה מתחתן בגיל 23, עומד 24? יש לי את האישה שלי לעתיד, שאני מאוד מאוד אוהב אותה, לתת לי הרבה ביטחון, ותומר מכיר אותה. תומר, אתה מאשר. אני מאשר, הוא גם עשה לה הצעת נישואין מקסימה באילת, חבל הזמן, הוא יכול לפרט. האם תומר יהיה עד ברבנות? לא, עדיין לא, עדיין לא. אולי הנהג, לא בטוח. בואו נשאל בכל זאת, כי יש למכבי חיפה אתגר מאוד מאוד גדול, אז לפני שנחזור למאבקים שלהם מול ביתר, אתה חוזר לבלומפילד, רואה מולך את האדום של הפועל תל אביב. שלא תתבלבל אחרי גול, לאן לרוץ וכאלה. תדאג, רק ירוק. יהיה גול. בעזרת השם, גם אם לא אני, לא משנה, גם ניר דודוביץ' יזכר, כאן עלה לשלב הבא. קיבלתם מגרלה אכזרית. זה גמר גביע, אין ספק, אבל אנחנו נבוא כמובן מטרה לנצח, יהיה קשה מאוד. מכבי חיפה אוהבת את בלומפילד, היא שיחקה הרבה שנים באירופה בבלומפילד. אז שככה אנחנו נבוא מוכנים, אלישע מכין אותנו כמו שמכין אותנו מתחילת העונה. לכל משחק הכי טוב שיש, אנחנו נבוא לשם, וכמובן, נצא עוד שלב. חזרה לענייני הליגה? עוד קטנה על הנבחרת, כי אני לא טועה, בהופעת הבכורה שלו, נתן שלושער. קשטן כבר טס לחיפה כדי לראות אותך עונה, או שזה גם לוקח קצת זמן, כמו עם בלילי? תשמע, לוקח זמן, אין ספק, אני לא סירקתי הרבה השנה. גם כמו שאמרתי, פציעה, זה החלטות של מאמן. אבל אני... אתה לא ממורמר על זה שאתה לא בנבחרת. יש שחקן אחד בליגה שהוא לא ממורמר על זה. וזה הישג. אז יש לנו כותרת לרעיון הזה בעצם. שלומי ארביטמן לא ממורמר. יש לך הרבה חברים בירושלים עוד מהתקופה ששיחקת בביתר, הם מפנטזים על אליפות, אתה רוצה להרגיע אותם, להגיד להם, חבר'ה, תשכחו מזה השנה? הזדמנות נהדרת. אני אומר לכולם שיהיה בהצלחה, אבל כמובן שכל אחד ירצה לזכות באליפות. ושהקווים נצא. מקווה שהאליפות תחזור לחיפה ולכרמל. שלומי ארביטמן, היה לנו כיף גדול. תחזור להבקיע, זה חשוב לכדורגל הישראלי ולכולם. הרבה בהצלחה. תומר לוי. תמשיך לחתן אנשים. מאוד חשוב.